מה קורה? אז אני ואריה היום החלטנו שנצלם בשבילכם עוד סרטון מהסדרה האהובה, אני חושבת הכי אהובה בערוץ שלי, ללמוד לבשל עם אשלי. והיום אנחנו לא הולכים לבשל, אנחנו הולכים לאפות שוב, ואני אגיד לכם למה. אז באחד המפגשים האחרונים שלי, שני צופים מאוד מאוד חמודים, אחת בשם רוני ואחת בשם אשד, נתנו לי מתנה ממש ממש טובה. אז הם בעצם רוצים לראות אותי לומדת לזלף. אני ממש מעריכה את זה שאתם מאמינים בי ככה. אז אני אקריא לכם מה שהם כתבו לי. חשבנו על רעיון קצת אחר למתנה בשבילך. מקווה שכולם ייצאו מרוצים והעוגה תצליח ומקווים שתהני. אז הנה, סרטון חדש לסדרה אשלי מבשלת. אנחנו רוצים שתלמדי איך לזלף. הבאנו לך את המצרכים לעוגה ולקצפת. בנוסף הבאנו לך שקיות זילוף וצנתרים, צנתרים נראה לי, בשביל הזילוף. מתכון העוגה והקצפת בדף הנוסף. אז רק תצטרכי להוסיף את המצרכים הנוזליים שאני בטוחה שיש לך בבית. אומייגאד, אפילו לא בדקתי. מקווים, אוקיי, אני ממש מקווה. מקווים שהעוגה תצא טעימה ושאני אלמד לזלף. אז ממש ממש חמודים, כאן יש את ההוראות לעוגה, כאן יש את ההוראות לקצפת, ושיהיה בבית ביצים יש, שמן יש, מים יש, מיכל שמנת מתוקה. אני לא מאמינה, אין לי שמנת מתוקה. בואי תקשר לאמא שלי דן. אין, זה כבר מתחיל לא טוב. הייתי בטוחה שיהיה לי את הכל. הם הכינו בשבילי את הכל ככה ממש, כאילו כל כך מסודר, הם הביאו לי את אלה ואת השקיות, והם אפילו, תראו זה חמודים, הם רשמו כאן אינסטנט פודינג וניל. זה האגס של אמנואלי שם מוכן, אינסטנט פודינג וניל. וכאן יש כל מיני חומרים אחרים, הם הכינו את הכל, אני יכולה להבין למה הם לא שמו לי שמנת מתוקה. מה העניינים? בסדר, מה? תגידי, יש לך במקרה מיכל שמנת מתוקה בבית? אני מאמינה שכן. אז אני יכולה לבוא לקחת אחד? כן. חזרנו הביתה, תכניסי לקערה את כל המצרכים מהשקית של וואו. שימי לב שאת לא שמה בטעות את האינסטנט פודינג וניל עם סימן קריאה. אוקיי, אז זה השקית של וואו. לערבב את המצרכים יחד, להכניס לתבנית. כאילו צריך מיקסר בשביל זה? לא נראה לי, נראה לי זה ידנית. אוקיי, ידנית, בוא נעשה את זה ידנית. הנה קערה, בוא נראה מה יש בשקית של וואו. זה ממש מגניב שהכנתם לי את הכל מראש, כי זה ממש מקל עליי שאני ממש אתרכז בזילוף ולא בהכנת העוגה עצמה. אבל לפעם הבאה, אם מישהו רוצה לתת לי מתכונים, אני אשמח לקבל מתכונים ממכם על איך להכין דברים, אבל אל תביאו לי ממש את המצרכים, כי בשביל עניין של טריות, זאת אומרת, זה קיבלתי ממש לפני כמה שבועות, אז לא, אפילו שבועיים, אז אני יודעת שזה בסדר. אבל אם אני רוצה לשמור את המתכון וכאלה, אני מעדיפה שאל תקנו לי ממש את המצרכים, פשוט תיתנו לי את המתכונים שלכם, ואז אני יכולה באמת לנסות את המתכונים שלכם, אז זה יהיה מגניב. סוכר, שוקולית, סוכר וניל, פעמיים, קמח תופח. תגידי, קמח תופח? וואנה, זה סטארט-אפ למכור ככה עוגות? אני לגמרי הייתי לקוחה טובה. אוקיי, אז יש לי את הכל. להוסיף לקערה שני ביצים, כוס אחת של מים וכוס אחת של שמן, ולערבב את כל המצרכים ביחד ולהכניס לתבנית. אז הנה. אריה, רוצה לראות איך אני שוברת ביצים? כן. תראו, אני נהייתי מה זה טובה בלשבור ביצים. כוס מים? כוס זה נראה לי המון, לא? כוס שמן. אומייגאד, זה המון כוס שמן. כמה שעוגה זה לא דבר בריא. כן. זה לא בריא. לא. תראי, את רואה? זה מבעבע. את רואה? כן. תקשיבו, זה כזה קופץ כזה. נראה לי הייתי צריכה לעשות את זה גם במיקסר, ואז היה יוצא יותר טוב, אבל לא נורא. נערבב את הכל, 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 הכל. מיקסינג, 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 מיקסינג. זה ככה? אני לא יודעת, זה אמור לראות ככה? ככה. זה ככה? את חושבת? כן. לא, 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 לא. צריך תבנית. לעוגה. אני לא יודעת איזה תבנית זה אמור להיות. זה אמור להיות במשהו כזה או משהו כזה. מה נראה לך הגיוני? כזה או איזה גודל? אוקיי, יש לי את התבנית הזו. ש... איך משתמשים בה? רגע, רגע, את זה אני עוד צריכה לערבב אותך. תפסיק לעשות דברים. הוא כאילו מבעבע כזה. לא, את זה לא טועמים, זה לא טעים. זה רק אחרי שזה בתנור זה טעים. רגע, זה כאילו ככה,
הנה, עכשיו זה סגור. את זה אני פשוט מניחה מעל. לא, זה עובר. איך עושים את זה? זה הגיוני שהפעילו את זה. אני לא יודעת איך עושים. רגע, זה לא סגור. ככה זה סגור. אוקיי. עכשיו אני אניח את זה בפנים וזה יתפס, נכון? עוד משהו. עוד משהו אחד אני יודעת לעשות. פרוקן, כי נגעת? לא לגעת, טוב? כי האמא מערבבת פה כבר שעה. איך את מערבבת? את כל השוקולד? כל הכבוד. לא ערבבתי טוב, רגע, אני צריכה לערבב עוד. כי למטה יש גושים. הנה, עכשיו נראה לי שזה מעורבב טוב. לא צריך כאילו לשמן את זה איכשהו? אולי בגלל שיש שמן בתוך הדבר הזה בכמויות, אז לא צריך? לא שרבה ו... הנה, עדיין יש כזה גושים למטה, אז לא נראה לי אני אכניס את הגושים. בוא נעצור את זה. זה מאוד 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 נוזלי כרגע, מאוד. אני מקווה שהכל פה כמו שצריך. אנחנו נחכה שהתנור יתחמם ונכניס את זה לתנור, טוב? לא, אל תפתחי את זה, אימא, איזה פחד. אוי ואבוי, למה זה נוזל מהצד השני? יואו, איזה פחד. טוב, לא לגעת. בינתיים עד שהתנור יתחמם, בואו נראה מה עושים עם הקצפת. תכניסי למיקסר את האינסטנט פודינג וניל, המוצר היחיד שמחוץ לשקית וואו. תוסיפי אני מאוד מאוד אוהבת שכתבו את זה כאילו הוראות לילדה בת שנתיים, כי הבינו שזה מה שאני צריכה. ענק. תוסיפי לקערה את המיקסר שמנת מתוקה. תערבבי כמה? את כל השמנת? עד לקבלת פסים בקצפת? פסים? זה לא ידעתי. הנה, עכשיו אני יודעת מתי מפסיקים להקציב. ומאמי, יש לנו עוגה. פיבה, זה לאללה. היא צודקת בזה שעוגת שוקולד מעיד על יום הולדת. היא צודקת. I'm just saying. העוגה נכנסת ל... 20 דקות. מריה, איזה מקרוני. Oh my god. זה חם. מאוד. אז אכלנו צהריים ועכשיו אריה שם על הספה, רואה קצת טלוויזיה, נרגעת אחרי האוכל, ואני הולכת לעשות את הקצפת. אז העוגה כבר ממש התקררה לפי דעתי, ויאללה, נכין את הקצפת. זה נראה לי יותר עיוני קודם לשים את השמנת המתוקה ואז לפזר לתוכו את האינסטנט פודינג, משאר שהאינסטנט פודינג יהיה תקוע למטה בסוף הקערה. אז זה מה שאני הולכת לעשות, ואני מקווה שזה בסדר שאני עושה את זה. אני שם את הכל, ועכשיו את האינסטנט פודינג וניל, ויאללה, נסגור אותך. רגע, איך עושים? רגע. הנה ככה. אז אני רואה כמו בפעם הקודמת שהדברים בצדדים לא ממש מתערבבים טוב, אז אני הולכת ככה לוודא שהכל נכנס בפנים עם הדבר הזה ושהכל מתערבב כאן בפנים, ועכשיו אני אסגור ועכשיו אני אפעיל אותו שוב. אז זה מה שיצא. לא הייתי אמורה להוסיף לזה ביצים? אני לא כל כך סגורה על מה עשיתי פה. אוקיי, בוא ניקח שקית. כאילו אני צריכה להפריד אחד ככה באלכסון, נראה לי. כזה. נכון? הנה, יש שקית, אוקיי. אוקיי, יש לי כאן את כל השמנת. עכשיו נכניס את זה פנימה. כמה שיותר עמוק נראה לי, הכי טוב. איך עושים את זה בלי שהכל יהיה מלא? מלוכלך. נראה לי המרקם של השמנת ממש טוב לקצפת. נראה לי ממש טוב המרקם יצא לי. כי... הנה... כי הצלחתי ממש כאילו... רגע... ניתן. טעים. כי ממש הצלחתי להוציא הכל. אוקיי, אז יש לי פה הכל. עכשיו כאילו אני אמורה... לקפצ'ט שזה למטה, כאילו הכל תקוע פה, או שקודם, בעצם יש פה אוויר. נראה לי אני צריכה עכשיו לגזור את זה ולשים אחד כזה על הסוף. עכשיו פה יש לי כמה שאלות. איך אני יודעת איזה תוצאה כל אחד מהם נותן? מה הכי יפה ומה אני רוצה? 2, אם אני רוצה להגיש את העוגה מחר, אז
עדיף לי לזלף את זה ממש לפני, או עדיף לזלף את זה עכשיו ולתת לזה להתקשות כזה, להיות קשה במקרר עד מחר. והשאלה השלישית זה כאילו לעשות כאלה, לעשות כאלה, לעשות כמר. הייתי צריכה לראות סרטון ביוטיוב על זילוף. בוא נראה, מתי הכי טוב לזלף? בוא נראה מה גוגל אומר. אני צריכה עוגה מקושטת למוצא שיום הולדת, מתכנתת להפות את העוגה מראש ביום שישי. אלא מתי עדיף לצפות בקצפת ולקשט, ביום שישי או במוצא? ושאלה נוספת, לחלק בקישוט או קצף. נשים הייתי שמה רק במוצא. כל השאר לא נראה לי יקרה משהו אם תכיני ביום שישי. אולי כדאי להכין חלק מה... אוקיי, סבבה. לצורך הסרטון נראה לי אני פשוט אזלף עכשיו, אבל אני בטוחה שלצורך הגשה עדיף היה אם הייתי מזלפת את זה רגע לפני הגשה. אבל למי יש זמן לזה? אוקיי, אז לגבי אלו, איזה נבחר ומה נבחר? וגם את זה יש בגוגל, אתם יודעים? בואו נסייג בגוגל, צורות של זילוף אולי, משהו כזה. סוגי, הנה, פוסט, סוגי צנתרים, איזה צנתר עושה מה? מספר תמונות מצורפות, יואו, זה מאימהות עופות באהבה, יואו, איזה חמודות אתם. כאילו זה היה פשוט, נראה לי הכי מאפן. נראה לי כמה שהוא יותר כאילו עם פסים, הוא יותר מיוחד. נראה לי זה אחד טוב. אוקיי, אני בחרתי בזה, כי זה נראה לי מספיק מיוחד שזה ייתן איזשהו מראה מיוחד, אבל גם מספיק גדול שלא ייקח לי מלא זמן, כי סך הכל זה הוגה. אוקיי, יאללה, let's do this, מפחיד, מפחיד, אני מתה מפחד. אוקיי, בואו נעשה חור כזה. מקווה שזה גודל טוב מה שעשיתי, ואז מכניסים ככה כאילו. ואז איך זה כאילו לא יוצא? רגע, זה אמור לצאת כאילו מהצד השני? לא נראה לי. נתחיל להוריד חלק מזה למטה, ואז נראה לי זה יתמלא כזה, זה יהיה קשה כזה, ואז זה לא ייפול, נכון? Oh my god. נראה לי כאילו את הצ'ופצ'יק הזה, אני כאילו עדיף שאני אגזור אותו. אוקיי, נראה לי אנחנו מוכנים. נתחיל מהאמצע ולצאת החוצה, נראה לי הכי קל, לא? או שנתחיל מהאמצע... יואו. מה אתם אומרים? נתחיל מהאמצע. יאללה. איזה פחד. תו תצא, למה הוא לא יוצא? אוי, הנה יוצא. הנה. אבל זה נופל. רגע, אני מורה... אוי, רגע, אני מורה להחזיק את זה? ככה? וואו. Oh my god, זה נראה לי גיוני לקאפקקס, מה שקורה פה. זה קשה ביד. אוי, רגע, זה נראה לי אסטרטגיה לא טובה מה שעשיתי. זה לא יפה. Oh man. אולי, כאילו, תראו מה קרה. מה, כאילו, איך מזלפים עוגה? מה לעשות? אולי אני אקח אחד יותר גדול. אולי זה היה קטן מדי. בואו ננסה אחד אחר. זה קצת יותר פתוח, בואו ננסה להחליף אותו. זה לא אחד הדברים הכי יפים שראיתי. או, זה עובד אבל הרבה יותר טוב. אבל הוא כאילו לא עושה משהו מיוחד, הוא פשוט מוציא אותו. אומייגאד, מה זה קשה בידיים? יאללה, ממשיכים. האמת שזה עובד טוב אבל הגדול יותר, זה גם פחות כואב בידיים. גם לא יצא לי יפה אבל... זה לא נורא. טוב, זה כן נורא. אתה לראות מה אני עושה? כן. אני עושה עוגה, זה כמו פליידו. רוצה לראות? כן. הנה בואי, הנה, שים אותך שתשבי למעלה. לשים כפכפים. למה לשים כפכפים? אומייגאד, הלכו לי הידיים, זה מה זה קשה? זה גם לא יפה כל כך, כאילו מה זה הצורה המכוערת הזאת שבחרתי לעשות? יואו, זה מה זה קשה בידיים? אוח, תראו איזה אדומות הן. כאילו גם לא התחלתי במרכז, אז זה לא סימטרי? זה יפה? כן. את אוהבת? העיקר שאת אוהבת. זה אחד הדברים המכוערים. יואו, מה נטום את זה? תכף נטום, רגע. בוא, אתם חושבים שאני יכולה להגיש את זה מחר? לאורחים? אומייגאד, איזה פחד, זה הולך לצאת מפה. אומייגאד, מה קורה איתי?
אין סיכוי שאני מגישה את זה לאנשים. בלי לי טעם. רגע, רגע, חכי, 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 אני אתן לך לטעום. רגע, חכי, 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 חכי. הייתם חושבים שבגלל שאני מאפרת, יש לי איזה עדינות בידיים או משהו שצריך בשביל זילוף. אבל התשובה היא לא. אין קשר. מעניין אם מרב תהיה גאה בי. מה זה הדבר המכוער הזה שעשיתי? טעים? ממש טעים. מה את אומרת על העוגה שלי? לא יודעת. זה מהמם או שזה לא מהמם? רק הקריסטיה, ככה קטן. מה קטן? רק זה הסרקל. הסרקל? יא. זה הסרקל. מה זה הזילוף? מה זה עשיתי? זה הזילוף הכי מזעזע שראית בחיים שלך? כן. יאללה, בוא נעשה לזה מחר. ולטום. לטום לא, אנחנו נחכה לאחר כך שאבא יבוא, אוקיי? ואני אשאל אותו אם הוא חושב שאפשר להגיש את זה לאורחים, שאני כבר די בטוחה שאני יודעת מה התשובה שלו. אז הנה העוגה שלי, עוגת שוקולד עם זילוף בפעם הראשונה של אשלי וקסמן בקשי. אבל אתם יודעים מה אפשר לעשות כדי לחצות את זה? אפשר לקנות סוכריות ופשוט לחצות את כל העוגה בסוכריות, ואז אף אחד לא ידע. כן. כן!